שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שני ה-15 לפברואר 2016. הירח אמנם עדיין בשור היום, אבל הוא כבר יהיה שחור חלק מהיום. הוא מתחיל עם מרובה לשמש, שזה זמן של קונפליקטים בין הצדדים המעשיים שלנו לצדדים הרגשיים שלנו, בין הזכרי לנקבי בחיים שלנו. אנחנו יכולים להרגיש את זה קצת עם אנשים בחיים שלנו, ואנחנו צריכים פשוט לשים לזה לב. יש משולש לוונוס בצהריים, זה זמן מצוין למשוך אלינו כספים, זה זמן מצוין לעסקים, וזה זמן מצוין גם כן במערכות יחסים. אבל אחרי ה-12 בצהריים הוא באמת הופך לשחור, והוא ייכנס לתאומים רק בשעה 6 בערב, עם משולש למרקורי, שזה זמן נהדר, נהדר, אם אתם צריכים לכתוב דברים, אתם צריכים לחשוב על רעיונות חדשים, זה זמן מצוין לתקשורת שונה, אחרת וחדשה, ובאמת להשתמש במוח שלנו בצורה חדה וברורה לכל מה שאנחנו צריכים להשתמש בו. אז תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר, שימשיך לנו שבוע מצוין, להתראות.